שלום לכם, אנחנו נמצאים באתר printandframe.com והיום נלמד כיצד לקבל הצעת מחיר באתר להדפסה על קנבס או הדפסה על נייר או קאפה. אם כן, ניכנס למחירון ההדפסות. כעת אין צורך להעלות תמונה לאתר. סך הכל כל מה שאנחנו צריכים לעשות בכדי לקבל את המחירים להדפסה הוא להכניס את המידות הרצויות. נניח שהתמונה שלי היא ברוחב 70 על 50, אוטומטית המחיר יופיע באתר, כאשר כברירת מחדל ההדפסה היא על קנבס עם מתיחה. אנחנו יכולים גם לבטל את אופציית המתיחה ואז לקבל בעצם רק הדפס על בד שהוא לא מתוח והוא מגיע מגודגל. במידה ונרצה לשנות את זה ולקבל הצעת מחיר להדפסה על נייר צילום, פשוט נכנס על לשונית של נייר צילום, אנחנו רואים שהמחיר השתנה אוטומטית. אוקיי, כרגע מדובר רק בהדפסה על נייר צילום, ללא הדבקה, ללא מסגור. במידה ונרצה להדביק אותו, נסמן את החומר הרצוי להדבקה, לדוגמה נבחר קאפה, ונראה שהמחיר מתעדכן אוטומטית עם תוספת הקאפה. המחירים כפי שהם מופיעים באתר הם מחירים כוללים מע"מ, ולכן זה המחיר שאתם אמורים לשלם. שאלות נוספות, אנחנו לשירותכם בטלפון 077-2133-002 או בטופס עצור קשר של האתר. תודה ויום טוב.